אלפים מלווים הערב למנוחת עולמים את מפקד חטיבה 401, אלוף משנה אחסן דקסה, בבית העלמין הצבאי באוספיה. אחסן דקסי הפך לאגדה ודמות נערצת עוד בחייו, לא רק בזכות הקריירה הצבאית המפוארת, אלא בזכות האדם שהיה. המנהיגות השקטה, הצניעות, דרך ארץ, היושר והיושרה, הערכים האישיים והדוגמה האישית. ראיתי בו פוטנציאל אדיר. הוא מאזן להיות הרמטכ"ל הדרוזי הראשון. ואין הרבה אנשים כאלה. אני מדבר במדינת ישראל. חסר לנו פטריוטים אמיתיים שהם הולכים למטרה, מכוונים למטרה, ובעצם כל הזמן מצליחים. שמשתק אני ראה חסן, ואני מחסב אני בחלום, בחלם. בדלית אל-כרמל, אף עין לא נשארה יבשה שם. העדה הדרוזית, חיל השריון, צבא הגנה לישראל ומדינת ישראל, נפרדו היום מגיבור מלחמה. אלוף משנה, אחסן דקסה. עד שתרגענו, שבונחס. لسمعت الشيخ موفق طريف في فلسطين ورفع التقارير من بعض مشيخة العقل ومن بعض الزعماء التقليديين داعش الدروز نعم سمينا داعش الدروز وقفنا الوطن الصحيح اللي أشرف من كل علوي إن احنا اللي بادرنا الوطني ونحن وطنيين أكثر منك